דרים קארז, יבואני רכבי יוקרה בספורט, אולם תצוקה בחוף חומה ומגדל 5 תל אביב, אמר, EV, חשמלי, מעל 800 כוחות סוס, 2024, יש לנו במלאי 5 רכבים, כתום, ירוקים, אפור בטון, יש גם את הטנדר במלאי, רכב מעל 4.5 טון, מוכר מלא, מגיע ברמה הכי הכי גבוהה שיש, מאובזר בכל התוספות, גם עם השילוב הכי יפה, גג כמובן מתפרק בכמה חלקים, אפשר לנסוע איתו ממש קבריולט, יש לנו מחיר פצצה לרכב הזה, כל פתרונות המימון, טריידין,